שלום, שלום, שלום לך. שלום, שלום, שלום. מי כאן? יש פה? יש מישהו? מצוין. איך אתם מרגישים היום? טוב? כן? אני מאוד שמח להיות פה היום, מאוד שמח לראות אתכם שבאתם הנה. תמיד נהנה לראות את האנרגיה שלכם, ובמיוחד כאשר אתם מגיעים לפה ככה בקבוצה ובאים לשמוע ולהתחבר ולקבל. סורן יודע שהשבועות האלו שעוברים הם לא שבועות פשוטים בשביל חלקכם, האמת שבשביל רובכם יש אינטנסיביות אנרגטית שאתם מתמודדים מולה, וגם הרבה תחושות שעולות כלפי מעלה ודילמות שאתם באמת מתמודדים איתם בתקופה האחרונה, שהן דילמות מאוד רלוונטיות להתפתחות מפה והלאה. רובכם, באמת רובכם, נמצא במגע מאוד מאוד ישיר עם הדברים העיקריים שאותם הוא צריך לשנות על מנת לעשות את הצעד הבא. וזה אף פעם לא קל. אף פעם לא קל לעמוד אל מול האמת בצורה שכזאת, במטרה כל כך יפה, לבוא ולעשות צעדים להתקדמות ולהשתחררות מהמועקות, מהדילמות. וכמובן שסורן מדבר על צעדים בעיקר, כן? לא יותר מדי מחשבה. הרבה מהתהליכים יעשו מתוך אקטיביות מדויקת ופעולות שאתם תזהו אותם לרוב כקשות, שלא תהיה לכם ברירה אלא לעשות אותם. הרבה אומץ נדרש בתקופה הזאת. האמת שאומץ נדרש בכלל בגלגול הנוכחי שלכם. סורן מאוד מאוד גאה בכם, שבחרתם להתגלגל בתקופה כל כך אינטנסיבית. כולכם בחרתם בזה, כולכם ידעתם שאתם תבואו לגלגול בתקופה אינטנסיבית, ואתם עושים עבודה יפה, עובדה אתם עדיין בחיים. ויותר מזה, גם נכון להגיד שאתם עושים עבודה טובה, כי כולכם נמצאים ברטט יפה. יש כאלו עם בעיות כאלו ואחרות, נכון, רובכם מתמודדים עם דברים לא פשוטים, אבל הם מתמודדים איתם, מתמודדים, וזה מה שחשוב. ואנחנו פה בשביל לעזור לכם להתמודד, לא לברוח, ולא בשביל לגרום לכם להתחבר למודעות רחוקה וגבוהה, אלא לקבל את הכלים הפרקטיים, האנרגטיים, הרגשיים, שאתם צריכים לקבל על מנת שיהיה לכם את הכוחות ואת כל מה שצריך בשביל להגיע אל העושר שאותו אתם מייחלים לעצמכם. בסורן מבקש מכם לזכור שאתם מייחלים לעצמכם עושר. את שאר הדברים יבואו תוך כדי. לא צריך הגדרות. אם אתם מאושרים, כנראה הסיטואציה שבתוך העושר צריכה להיות מאוד מאוד מספקת. לכן תבחרו בעושר. לכן תדעו שעם העושר יגיע גם כל השאר. וכן, סורן דיבר הרבה מאוד על הפרקטיקה. דיבר הרבה מאוד על מה אתם צריכים לעשות על מנת לדייק את עצמכם, על מנת לפעול מהפוך מהאקטיביות האגואיסטית שתמונה בכם כבר מתוך אלפי גלגולים של אגואיזם מאוד מאוד ברור. וסורן חייב לבוא ולומר, אתם חיים בתקופה מופלאה, שתהליך שיכל היה לקרות, אם בוא נדבר, היה בתקופות אחרות, היה יכול, שלום ילדה, היה יכול לקרות בגלגולים רבים, יכול ועודך לקרות בגלגול אחד. וחשוב מאוד לסורן שאתם תזכרו את זה, שאתם בסך הכל כאן מתגלגלים. זה זיכרון שקיים בתוך כולכם. אתם יודעים עמוק בפנים. עמוק בפנים אתם יודעים היטב שהחיים הם בסך הכל תקופה שמגיעה ועוברת. והחיים אין מה לקחת אותם ברצינות רבה כל כך. כי זה בסך הכל חיים. זה מתחיל וזה נגמר. והאמת היא שהזמן שמגיע בין תינוקות לבין זקנה, מצמוץ של עין. הביטו על עצמכם, אתם כבר לא ילדים. לפני רגע נולדתם, עוד רגע תמותו. וזאת האמת. אל תפחדו מהעובדה הזאת. יש פה אנשים מבוגרים יותר, תשאלו אותם. כאשר הם נמצאים בגיל 50 תשאלו אותם. האם זה לקח זמן להגיע לגיל 50 ממש לא. ממש לא. ואם החיים היו כל כך חשובים, ואם החיים היו כל כך
עיקריים, כמו שהרבה פעמים האגו והפחדים אומרים לכם. כנראה שזה היה גם לוקח יותר זמן. כנראה שזה היה צורך משהו יותר שיקרה. וכן, הרבה דברים יקרו בחיים, אבל הם יקרו רק אם אתם תניחו להם להיות יותר רכים. זה גלגול אחד מיני רבים שאתם נמצאים בו. אתם בהתפתחות מתמדת. זה הגלגול הטוב ביותר שאתם חוויתם כנשמה אי פעם. זאת האמת ברורה וחשובה. אתם נשמות מתפתחות. כולנו נשמות מתפתחות. כל גלגול יותר טוב מהקודם. לכן אל תפחדו מהסיום שלו. כי בלי ספק הגלגול הבא בהכרח יהיה טוב יותר. וכך ימשיך ויהיה טוב יותר ויותר ויותר. ואם אתם תקבלו את העובדה הזאת, המידע אליו אתם זקוקים בשביל לקבל את הנינוחות בחיים בגלגול שאתם נמצאים בו, הוא מידע שקיים ויפיע מול עיניכם בצורה בהירה וחזקה יותר, ככל שאתם תניחו לדברים להיות ללא השליטה שאתם נמצאים בה לגבי העתיד והעבר, ותהיו עסוקים יותר ויותר בלהצליח לחיות מרגע לרגע באושר גדול, לנצח את כל הדחפים האגואיסטיים שלכם ולמצוא את עצמכם בפעולות אקטיביות שנוגדות את האוטומט האגואיסטי. והאגו שיבוא ויגיד לכם, אבל מה עם הגלגול? האם אני אצליח בייעוד שלי? אמרו לו, די! כבר אלפי גלגולים בחרתי להצליח בייעוד. לא, אני בוחר לנוע ממדרגה למדרגה, לקפוץ מאבן לאבן בנהר, ובכל אבן ליהנות. אני לא חושב לאן אני אגיע ומה המטרה הגדולה. אני רוצה להיות מאושר. אתם רוצים להיות מאושרים. לכן, קחו את החיים בפשטות ובבהירות שהם סך הכל חיים. וזה מאוד חשוב לדעת את זה, בגלל שאנחנו היום ניגע בדברים שמאיימים מאוד על האגו. מפעילים פחדים מאוד גדולים. לא מובנים ולא בהירים. אם מסתכלים על החיים כדבר שהוא הכל, יהיה קשה מאוד להתמודד עם המילים שסורן הולך לדבר עליהם פה ועכשיו. אם אתם כעם, וחלקכם ורובכם, שייך לעם מאוד מסוים, שהעם הזה בהחלט מגדיר את עצמו כעם שסבל ועבר תהליכים מאוד לא פשוטים, ואם אתם תסתכלו על החיים כפרקטיקה פשוטה, כפרקטיקה יבשה, מבלי ידיעת הגלגולים והאינסוף, אתם תהיו עמומים אל מול הסבל ותגידו למה כל זה קיים. אין שום דבר. אנחנו סבלנו כל כך. זה דבר ראשון, לא אתם, כן? אם אין באמת גלגולים, זה לא אתם, זה מישהו אחר. אז למה אתם כל כך מתרגשים? זה כבר טוב להגיד. אבל העם הזה סבל, ואם יש עם, אז יש חיבור, ואם יש חיבור, יש גלגולים. אז יופי, אפשר עוד פעם להסתכל על הדבר כדבר מבוננות גבוהה יותר, ולראות את המהלך כולו, אם זה מהלך הפיזי, שלדוגמה, אם לא הייתם עוברים את הדברים האיומים והנוראים שעברתם באלפי שנים האחרונות, לא הייתם נמצאים במקום שבו אתם נמצאים עכשיו. כי זאת עובדה, אם לא היה את המלחמה שהייתה, ואם לא היה את הסבל הנורא שהיה, אתם לא הייתם יושבים פה כעם במקום שהוא בטוח. בטוח מאוד. לכן היה סיבה פרקטית וחומרית לכל הסבל שקרה, אבל זאת לא הסיבה היחידה. עליכם לזכור שנשמה נמצאת בעולם פיזי במטרה להתגבר על הפחדים שבה היא נמצאת, בשביל לזכות באושר יותר גדול בעודה נמצאת בתוך גוף פיזי. לכן אתם נמצאים פה. ואם סורן אומר את זה כהגדרה מאוד ברורה של התפתחות, שאדם כאשר הוא יודע להתמודד מול סבל, וחווה סבל כזה ואחר, והתמודד מולו, ולמד איך להתמודד איתו הלאה, ומה עליו לעשות ולהשתנות על מנת שהסבל לא יחזור, בסורן מדבר על נשמה אינסופית, נצחית. יש הבנה ברורה מאוד
שאם נשמה עברה סבל איום ונורא, משמעות הדבר שהיא ניצחה רמות מסוימות בסבל והיא לא תחזור בפעם הנוספת. אז העם שלכם, כעם שסבל סבל אינטנסיבי מאוד בתקופה מאוד קצרה, יכול, אם מתבוננים על זה בצורה הרוחנית, אפשר לבוא ולומר על העם הזה, הוא עם שבתוכו בחרו נשמות מסוימות לעבור תהליכים רגשיים איומים ונוראים בצורה אינטנסיבית גדולה מאוד, על מנת להתגבר ולהתפתח בגלגול אחד על כמות מאוד גדולה של פחדים. וזאת האמת. יש פה הרבה אנשים שיושבים בחדר שהיו כלולים בתוך הסבל הזה. לא זוכרים, וטוב שלא זוכרים. והאמת שגם לא רלוונטי לזכור, כי זה היה. ואם אתם חוויתם את הסבל הזה, והוא עדיין נמצא בתוככם כזיכרון, זה אומר שאתם התגברתם ממנו הלאה, בגלגול אחד. כמה סבל התבטא. כמה סבל התבטא בבת אחת. וילדים כאשר סבל נמצא בתהליך אמיתי, בתהליך אמיתי, לא בתהליך של הדחקה, כמו שרוב העולם נמצא בסבל איתו. לא, אני לא סובל, לא, אני הולך עכשיו והכל טוב, ושם את הדברים מתחת לשטיח, ולא רואה את כל הבעיות. זאת לא הדרך. זאת לא הדרך לסבול. סבל מגיע מתוך בחירה לחוות אותו עד הסוף. ומה שנפלא במצבים איומים של רצחים של עם שלם, מה שנפלא בכך, שאין ברירה להודות בכך שיש סבל איום ונורא. אפשר להדחיק את זה, אפשר להדחיק את זה כמה חודשים, אבל בואו נפתח את העיניים ונאמר את האמת, הם רוצחים את כולנו. בואו נסבול, בואו נבכה, בואו נתמודד אל מול הדברים. מה עליי לעשות? אני פותח באמונה, אני מבין להחלטה שהרגש קיים, אני בוכה וכואב על מות המשפחה שלי, אני בוכה וכואב על חיי הנוראים שהיו. הנה נוצר תהליך רגשי, נוצר ביטוי רגשי שכמובן הופעל מתוך דברים קונקרטיים ופיזיים שמטרתם הייתה לגרום לתהליך קבוצתי גדול מאוד. והרי לכם נשמות נקיות מסבל שנמצאות פה בחדר, ורבים מהם נמצאים במדינה הזאת. העם המובחר יכול להיות, כן? אך לא פשוט להיות העם מובחר, נכון? לדעת, לחוש את הסבל בצורה מלאה, לבחור לסבול אותו בצורה מלאה. וכן, סובן חייב לבוא ולומר, זה לא אומר שאתם חייבים לעבור חיים של סבל איום ונורא, ממש לא. כי ישנו פתרון מאוד פשוט לכך. וסובן יסביר את זה כאן יותר לעומק לפני שהוא ממשיך בדבריו. וסובן מבקש להקשיב כי זה לא פשוט בכלל על מה שסובן הולך עכשיו לדבר. אם אדם מדחיק את הסבל שלו, הוא חי את חייו בהדחקה מלאה לכך שהמצב הוא לא כל כך טוב, לכך שהמצב נמצא שהוא באיום פיזי, ובכך שהמצב הוא נמצא במצב שכך שיש בעיות כלכליות אמיתיות, וכך שהוא באמת בודד ולא פתוח אל מול אנשים, והוא מדחיק ומדחיק ומדחיק את הרגש. הרגש יהיה חייב לעבור תהליך, כי למה בא האדם הזה? האדם הזה בא להצליח לבטא את הרגש ולעבור תהליך איתו וללמוד איך להתמודד אל מול הרגש הקשה, ומתוך זה גם להגיע לניצחון על הפחד. ואם הוא יתעלם ויתעלם, יהיה חייב היקום לגרום לו להעברת שיעור, על מנת שבאמת יוכל להתמודד אל מול הרגש. זאת אומרת שכל דבר איום ונורא ברמה הפיזית החומרית בעולם שלכם הוא הדרך של הנשמה שלכם לעבור התפתחות גדולה מאוד אל מול הרגשות שממנה האדם מתחמק להביע ולעבור לבד. ואם כך הדבר, זה אומר שאתם כאנשים מודעים, וכל מי שיושב פה בחדר הוא בהחלט אדם מודע, אם הוא לא יתעלם מרגשותיו וידע להעביר את תהליכי הרגשות בצורה מלאה, מלפני שהעולם בחר ברמה הפיזית
להזכיר לו את תהליכי הרגשות הללו, הוא ימנע מעצמו את כל הסבל המדובר. תודה, תודה. האם הבנתם את מה שסורן פה אמר עכשיו? רגש קיים בתוככם, הוא חייב ביטוי. והאמת שהמין האנושי פחד מביטוי אלפי שנים. זה כל המשמעות של אלוהים הגבר. אלוהים הגבר אומר בפשטות מאוד גדולה, אני מפחד לפחד. אלוהים האישה, שכאן היא נוכחת סביבכם, בתוככם, היא כאן, מטפטפת טיפות של אהבה לתוך הגוף האנרגטי שלכם בכל שנייה שעוברת. מה היא אומרת? אני לא מפחדת לפחד. פחד זה דבר שאפשר להתמודד איתו. כאב זה דבר שאפשר להעביר. עצב זה דבר שאפשר ללמוד ממנו ולהתחזק בעזרתו. זה מה שאלוהים אומרת, והיא צודקת. אוי כמה שהיא צודקת. הגוף האנושי מיועד להכלת רגשות ושחרורם באופן מיידי. הוא איננו מיועד להכלתם וזהו. לא, אדם שנתקע בו רגש של פחד והוא לא מבטא אותו, יחלה במחלה, משהו היום ונורא יקרה בחייו, כי הוא חייב לשחרר את הרגש הזה. הגוף שלכם הוא לא כלי לאיסוף רגשות, לא, הוא כלי להעברת רגשות. ונשים יקרות, אתם כלים מופלאים להעברה הזאת. גברים אתם גם כלים נחמדים. אבל נשים, וזאת הסיבה שהנשים הללו שכאן נמצאות ונשים רבות בעולם בשנים הקרובות מפה והלאה הולכות לשנות את היקום שקיים. בכם טמון המידע הזה בכל תא בגופכם, אתם שליחות האלה, אתם קורצתם מאיבריה, אתם ממש כדוגמתה. ותאמינו לקול שבתוככם שאומר בפשטות רבה מאוד מה שסורן אמר קודם. אני לא מפחדת להרגיש, אני לא מתביישת לבכות, אני לא מתביישת לצחוק, אני לא מתביישת להיות מאושרת, ואני לא מתביישת להיות בכאב היום ונורא. רגש חייב להתבטא ממני. בסורן מדבר גם על גברים, כן? אבל זה יהיה טוב לראות כמה נשים פועלות ככה יותר, וגם ישכנע את הגברים לעשות בהתאם. רגש יכול להתבטא ממני. אני בכיינית וגאה בזה. אני עצובה וטוב לי אם כך. בעבר הרגשות התבטאו בפשטות כמשהו איום ונורא. אדם שמבטא רגשות כנראה הוא אדם חלש. אתה בוכה, אתה בדיכאון. לא. האם אתם יודעים מדוע כל כך קשה לאנשים מסוימים לראות אישה יפה בוכה? האם אתם יודעים מדוע למה להורים מסוימים קשה להם לראות את הילד מבטא את הרגשות באופן מלא? לא בגלל שהילד סובל ואוי ואבוי אתה בדיכאון, לא. כי הם יודעים היטב עמוק בתוכם שגם הם צריכים לפעול כך, והם לא מעיזים. למה הם אינם מעיזים לעשות את זה? כי הם חושבים את הטעות הבסיסית שאם אדם מבטא את רגשותיו ומשחרר אותם בצורה מלאה, הוא נכנס לדיכאון אינסופי שממנו הוא לא יצא. יותר מכך, הוא יכול להיכנס לשיגעון. אז גבר אומר דיכאון, אישה אומרת שיגעון. אני משתגע מרוב כאב. אם אני אבטא את זה, זה ימשיך כל חיי ואני לא אצליח לתפקד. לא נכון, את עכשיו לא מתפקדת. בתוכך יש הר של כאב שלא יתבטא. איך את יכולה ללכת לעבודה ולהיות טובה בעבודה? איך את יכולה למצוא אהבה כאשר את מפחדת מכל כיוון? איך את יכולה לזכות בשפע כשאת הולכת כקנה רצוץ ואת מפחדת מכל צד בחייך? איך? תבכי, זה יעבור. כי זו באמת. זה מגיע כגל מאוד גדול של כאב. זה מגיע באובדן שליטה אין סופי. ואתם בטוחים שאובדן השליטה הזה, בסורן יודע שכולכם מבינים על מה סורן מדבר. אתם בטוחים שאובדן השליטה הרגשי הזה יביא אתכם לתוך סחרחורת רגשית שלעולם לא תסתיים. אתם בטוחים בכך, אך זה לא נכון. ילדים, סורן מבטיח לכם, תנו לזה 10 דקות וזה יצא ויעבור מגופכם ומעולם לא תרגישו טוב יותר. במקרים הקשים
כי כן, יש מקרים קשים פה, יש אנשים שצריכים לבטא את זה הרבה יותר מ10 דקות. לילה שלם. זה ייגמר, זה יעבור, ואתם תהיו סוף סוף מאושרים, כמו שתמיד רציתם להיות, בלי המטען הרגשי שנמצא בתוככם. אבל סורן לא יכול להגיד לכם מתי התהליך ייגמר. זה יכול להיות 10 דקות, זה יכול להיות לילה שלם, זה יכול להיות גם כמה לילות, אם אפשר לדעת. זה נכון, זה סורן יכול להגיד, ובאמת להסכים איתכם, זה לא ידוע מתי התהליך הרגשי שסורן מדבר עליו, בהרפאיה מלאה מתוך הרגשות, באותה אובדן שליטה שסורן מדבר עליו, לא ידוע מתי זה יסיים את התהליך, נכון, אבל זה יסתיים. זה יסתיים בדיוק כמו שאדם שנעזב על ידי אהובתו, או אישה שנעזבת על ידי אהובה, אם היא תצליח לבטא את כל מנעד הרגשות שלה, מבלי לפחד ומבלי לברוח מהרגשות שעדיין טמונים בה, תשתחרר מהאבל ותתקדם לאהבה חדשה. יום אחד תקום בבוקר והצבעים ישתנו. אתם מכירים את זה? האבל נעלם, למה? כי ביטאתם את כל הרגשות. נכון, זה לקח 4 שנים. כי הייתם פחדנים לא קטנים. נכון, סורן סבלתם, צעקתם לישויות, לסורן, לאלוהים, ואף אחד לא יכול לעזור לכם, כי אתם כדלי שמנסה לסתום את עצמו כל הזמן. במקום לשחרר את כל הרגש בשבוע אחד, אתם סותמים את זה. איך סותמים רגשות אתם יודעים? או עובדים קשה מדי, או לא עובדים בכלל ומתמרמרים בתוך הסחרחורת הרגשית הדהויה בכלי הסתום הזה, שמנווה בתוך זה הדבר, הכלי האגואיסטי הקשה ביותר שיש לאותם אנשים שנמצאים בתוך הדיכאון, הפנטזיה. אני יודעת שהוא יחזור, לא, הכל יהיה טוב, העבודה תגיע, נכשלתי אבל יצלצלו אליי מחר בבוקר. פנטזיה, מה המשמעות שלה? למה פנטזיה היא כלי בשביל האגו שלכם? פנטזיה זה דבר היום ונורא, סורן מקווה שאתם מבינים, כן? למה פנטזיה היא כלי של האגו שלכם? כי הפנטזיה, מה שהיא עושה, היא גורמת לעננה דהויה ומעופלת, שהיא מסתירה את הרגש האמיתי שקיים. כי יש כאב מאוד גדול, הגבר הזה עזב אותי. לא, הוא לא עזב אותי. הוא פה, הוא יגיע עוד מעט. לא, הוא עזב אותך. וחבל שתבזבזי 4 שנים על מחשבות שהוא לא עזב אותך. תבכי כבר. הוא עזב אותך, הוא לא פה. אין לך את הגבר הזה. הוא לא נמצא בחדר, הוא לא נמצא בבית, הוא לא קיים. הוא מת. וכאן סורן אומר את המילה הקשה, כי פרידה משמעותה היא מוות בשביל האגו. ואדם שרוצה לחוות רגש במלואו, ואדם שרוצה להתקדם ממקום שבו הוא נמצא, חייב להכריז על המקום שעליו הוא נתלה כמת. העבודה הזאת נגמרה, היא מתה, נכשלתי בה. הגבר, האישה, מתים. לא מתוך כעס לומר את זה, אלא מתוך ההבנה שחייבת להיות פרידה אמיתית כאן בפנים מהאדם שאליו אתם כל כך מתחברים בעזרת הפנטזיה. זה נגמר, לעולם אני לא אהיה איתו, לעולם לא אראה אותו. מבחינת חיי הקשר הזה נגמר, ואז יעלה כאב. אתם תרגישו את הכאב בבטן, אתם תרגישו אותו עולה לחזה, הוא מיד יעלה לצוואר ויופי, הוא יוצא בבכי גדול. אתם בוכים, וככל שתבכו בכמותית יותר, כך זה יהיה פחות זמן. אתם תצליחו לעבור את המהלך הרגשי הנדרש, על מנת שהמציאות לא תעביר אתכם את זה. כי איך המציאות תתנהג לאדם שלא עובר את המהלך הרגשי הנדרש בעזרת הפנטזיה וכל מה שסורן אמר עד עכשיו? הוא יגרום לסבל להגיע פעם נוספת על ידי גבר שעוד פעם יעזוב. עד מתי שהאישה הזאת תישבר? או על ידי בדידות מאוד גדולה, ואם יש התעלמות עצומה וזה לא עוזר שום דבר, מחלה תעשה את הפתרון. אתם מבינים כמה קל לחיות בעולם הזה? כאשר אתם מניחים לעצמכם להיות אתם. ואם הכאב נמצא
לבטא אותו. נכון, לא מול אנשים, וזה סורן אומר חד וחלק. אל תטילו על אחרים את הדילמה הרגשית שאתם נמצאים בה, ממש ממש לא. זה יגרום לכם לתחושה קשה עוד הרבה יותר. תבכו לבד. תיכנסו לחדר, אתם רוצים להביע רגשות, תביעו רגשות לבד. וסורן אמר, במקלחת הכי טוב. מים זה טוב, זה רגע, זה שוטף ומנקה, ואפשר לפרוץ בבכי. לוודא שהאישה לא שומעת אם קשה לכם מאוד בתור גברים. ואם אתם נשים תידעו את הגבר שהכל בסדר. אני בוכה, אני מתנקה. אל תפחד, לא קרה כלום, אני לא בדיכאון, אני בוכה. אם אני לא אבכה, אני אהיה בדיכאון, תניח לי לנפשי כבר. זאת היא הדרך לעשות את זה, ולהיות בכנות מלאה, ולוודא אם עדיין קיימת פיסה של מועקה בתוככם, וזה הזמן לבטא אותה. וכמובן, כאשר הפסקתם לבטא והרגשתם ניקיון, וככל שתתאמנו על כך יותר, כך הבכי יהיה גדול יותר, וכך המהלך יהיה קצר יותר, סיימתם, תודה רבה, סוגרים את המקלחת, תרתי משמע, וממשיכים את החיים בניתוק מלא מהמהלך הרגשי. ילדים, עבודה, לפגוש גברים, זוגיות, ללכת עם חברים, לשתות אלכוהול, ללכת עם חברות ולצחוק, לחיות את החיים מבלי המטען הרגשי, ולא לדאוג מטען רגשי הבא יבוא כן. כי בשביל זה אתם כאן. ולעולם זה לא יסתיים, לעולם זאת המילה. בגלל שכל עוד אתם בעולם, יש מהלך רגשי שלמענו אתם באתם. כאשר לא תהיו בעולם, כמו שסורן נמצא, אתם לא תצטרכו שום מהלך רגשי נוסף לעבור תהליכים בתוך העולם הפיזי. לכן לא תהיו בעולם. כל עוד אתם בעולם, יש עבודה רגשית לעשות. וכאשר אתם תסיימו את העבודה הרגשית הזאת, רוב הסיכויים שתחוו עולם של גן עדן מושלם סביבכם. ומה המשמעות של סיום העבודה הרגשית? המשמעות היא זה לא שהאדם אשר סיים את התהליכים הרגשיים מתנהל בעולם ללא גלים רגשיים וכאב היום ונורא. לא! הוא יודע מה לעשות. הוא עצוב ובוכה, ואז הוא מאושר. והוא עצוב שוב ובוכה, ואז הוא מאושר. הוא כועס כמובן לבד, אף פעם לא על אדם אחר, ואז הוא מאושר. החיים מתחילים להיות מאוד קלים, וכמובן שהיקום מגיב לזה. אדם שכזה לא צריך מחלות. לא, היקום לא צריך להעיר אותו בעזרת מחלה. אדם שכזה לא צריך להיפגע יותר. למה שיפגע? הוא יודע איך להתמודד עם פגיעות. הוא בכה, זה עבר והמשיך הלאה. אדם שכזה לא צריך מחסור. למה מחסור? הוא יודע שהוא יתמודד עם הכל, הוא יבכה, יקום בבוקר וילך לעבוד במכולת, ויהיה לו את הכסף, אז מה אכפת לו? אין יותר פחד מכלום. לעומת זאת, הפחד מגיע כל הזמן, ומתבטא כל הזמן, ואתם נהנים מזה. כל כך נהנה לחיות בגוף האנושי, במודעות ברמה שסורן כרגע מדבר אליה. זה כמו לידה. אין דבר יותר מענה לאישה מאשר ללדת את ילדיה. אם היא יודעת לעשות את זה כמו שצריך. אם אישה לא יודעת לעשות את זה כמו שצריך, זאת סיבה מספיק טובה לרדת לגלגול נוסף. כי יש בלידה משהו קסום ומופלא. הכאב הוא איום ונורא, וככל שהאישה משתלכת על הכאב בצורה כזו מלאה, כך הכאב הוא יותר מרתק, וההרפיה שמגיעה לאחר כל ציר יותר ממלאה ויותר קסומה. הטעם של האוכל טעים יותר, האורות שונים, הצחוק הוא עד השמיים, ואז מגיע הבכי והוא עד הסוף. זאת הפעולה, ולכן סורן מייחס אותה כל כך לנשיות. בלידה יש חיים שלמים, כמו כל תהליך רוחני, דרך אגב. כל מסע רוחני הוא חיים שלמים, של סבל, התמודדות, הבעת רגשות ויציאה החוצה. כן, אפשר לחיות את החיים כך, אך על מנת לעשות את זה, עליכם להפסיק לראות את החיים כמשהו כל כך מסובך. אלו הם סך הכל חיים. ולהחליט החלטה שאם כואב לכם אתם מבטאים,
ואם יש משהו בעייתי בחיים, אתם מתקנים אותו למען ההרגשה שלכם, וזה הכל. רגש, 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 כל מה שמעניין אותי, האם אני מאושר. ואם מה שעושה לי להיות מאושר זה לעזור לאחרים, אני אעזור לאחרים, אין לי מטרה להצליח ולא שום דבר. אני אעזור לאחרים כי זה גורם לי להיות מאושר. עכשיו מתאים לי לבכות, אני אבכה. ולא אעצור את זה וימנע מזה לקרות. וכן, אנשים בחרו במהלך עשרות אלפי השנים האחרונות, גם מאות, למרות שלא היה בדיוק אנשים, זה היה סוג אחר של יצורים, כולם בחרו להגיע לעולם הפיזי בשביל ללמוד מהו סבל ואיך להתמודד איתו ולזכות יותר ויותר ככל שהזמן עובר באושר. ואנשים שנטבחו בשואה שלכם ובשואות אחרות שמתקיימות כבר עכשיו בעולם שאתם נמצאים בו, כולם באותו מהלך, אז בבקשה אל תרחמו עליהם. עם זאת, תחמלו. כי בחמלה יש את ההכרה שאתם עברתם בדיוק מה שהם עוברים. כל הכבוד לכם, אתם נשמות שעברתם תהליכי סבל איומים ונוראים בגלגול הקודם, נכון? רבים מכם הם נשמות כאלו. כרגע יש נשמות אחרות שעושות בדיוק את אותו הדבר, ואפשר לעזור להם. איך אפשר לעזור להם? לתת להם את המידע שאתם לא רכשתם, ועל המידע הזה סורן מדבר פה. כן, המידע הזה הוא פשוט, וכל אדם, אפילו אחד שלא יודע קרוא וכתוב, יכול להבין את המידע הזה. ובהתאם חייו יראו. העזרה האמיתית לעולם החולה שלכם היא בעזרת הנתינה והבנת התודעה. שינוי לא יגיע משום דבר אחר, חוץ ממודעות האדם לגבי העולם שבו בחרתם להתגלגל אליו, והדרך המדויקת לחיות בו, לחוש בו, להתגבר ולקחת את החיים כמו שהם, סך הכל חיים. ואתם יכולים לעלות ולשאול, ילד בן 4 שעבר חוויה כל כך כואבת, האם זה פייר? כן, זה פייר. הוא בחר בזה, הוא התקדם מזה, הוא יושב פה איתכם בגלל שהוא בחר בזה. ויש פה נשמות כאלה. ומה? הורים שמתו להם הילדים מול העיניים, זה פייר? כן, זה פייר. הם בחרו בזה, הם רצו בכך בשביל להתקדם למקום החדש, ואף אחד לא נפרד, ואף אחד לא סבל. כי סבל זה רגש שמגיע מתוככם ועובר, וכל מי שסבל באמת בחייו יודע את זה. אבל, וכולכם תעברו את זה, כולכם תעברו אבל, כי כולכם תחוו את המוות של הקרובים שלכם. ואחד הסיבות שבאתם הנה. אבל זה דבר איום ונורא ומופלא. ביחד ההוויה כולה בוכה. אין זמן. הכל מתאמן. רק כאב איום ונורא שיוצא מגופכם. מתי תהליך האבל הופך ונעלם והופך ונהיה קשה יותר? ברגע שהאדם לא רוצה להרגיש יותר. אני צריך להיות חזק? אני לא מרגיש יותר. אני עכשיו חוזר לעבודה שלי, מספיק בכיתי. לא מספיק בכית. אתה כואב עדיין על אמך, תבכה עד הסוף. מתי האבל ייגמר? בוא נראה. ובכאשר הוא ייגמר זה לא אומר שאתה תשכח את אמא ואת אבא, לא. זה אומר שאתה תרגיש אותם סוף סוף איתך. כי האמת היא שאף אחד לא הולך לשום מקום, כולם פה. זה שאתם יוצאים מהגוף ועומדים ליד הגוף זה לא אומר שהלכתם. אבל אדם שמפחד מלראות את האמת הזאת ומפחד מלהרגיש את ההרגשה במלואה, כל הזמן חושב שהכל נגמר. לא. על ידי הניקיון הרגשי הזה אבל מסתיים, ופתאום האדם שמסיים את האבל אומר, נפלא, אני מרגיש את האדם האהוב עליי והוא משוחרר, אני מתגעגע אליו מאוד, אבל אני מאושר בשבילו ואני מרגיש חזק יותר. הפרידה הזאת הפכה אותי לחזק יותר, וישנם יותר ויותר אנשים שכבר חוו אבל בצורה הזאת ויודעים על מה סורן מדבר. עדיין לכולנו, לכולכם, זאת אומרת לרוב גדול מאוד של האנשים יש את התהליך הזה לעבור וללמוד.
אבל זה סך הכל חיים, אף אחד לא הולך, כולם מחכים עוד רגע, אתם תמותו ותראו את כל האהובים שלכם, ותלכו לחגוג איתם ביקום האינסופי. ולאחר מכן תחכו לכל האהובים שעדיין באדמה, תחבקו אותם ותלכו ותחגגו עוד ביקום האינסופי, עד שתחליטו החלטה שהשתעממתם מהיקום האינסופי. ואז כאשר תחליטו את ההחלטה הזאת, תגידו, בסדר, האם אני משועמם, זאת אומרת שאני מפוחד, פחד שווה שיעמום. ושעמום שווה פחד. אדם משועמם הוא אדם מפוחד. זה נושא אחר, אבל זה חשוב לדעת את זה. ואם נשמה משועממת בגן העדן, זה אומר שהיא עדיין מפחדת בתחומים מסוימים. מה עושים עכשיו? יורדים לעולם הפיזי ומנצחים גם את הפחד בתחומים האלו. זה המהלך. מתי היא תרד הנשמה לעולם הפיזי? כאשר היא תחגוג חגיגה גדולה עם חברותיה והאהובים שלהם וכל המשפחה וכל היקרים, ותכיר את היקום כולו החדש שנפרס מתוך הניצחון על הפחדים האחרונים שהיו בגלגול הקודם, כי היקום מתרחב ככל שאדם פחות מפוחד. ומתוך החגיגה הזאת הוא יחליט, השתעממתי, ראיתי את הכל. זה יכול לקחת 1,000,000 שנה. כן, אתם יכולים להחליט להיות בגן העדן מיליארדי שנה אפילו, כי אין זמן. אין דבר כזה זמן. ואז לחזור כרונולוגית לגלגול קרוב למקום שבו הפסקתם קודם. אם תרצו, יכול להיות שתבחרו גלגול בטווח שנים אחרות וביקום אחר, כל אחד בוחר בחירה שלו. אבל זה המהלך. וכולכם יודעים את המידע הזה. סורן לא מחדש פה שום דבר. סורן מזכיר לכם את מה שאתם כבר יודעים, וסורן מבקש מכם לנצל את הגלגול הנוכחי להבעה מלאה של כאב ולחוויה גדולה של עושר יותר ויותר. וסורן אומר פעם נוספת, אתם ביום השואה שלכם, אתם רוצים לבכות, אל תהיו ציניים. תבכו, אתם בוכים את עצמכם. כואב לכם לשמוע ולראות, תשמעו ותראו. יש רגש שרוצה לצאת החוצה, תאפשרו לו להתנקות. כל חוויה שכזאת תקבש את האנרגיה שלכם באושר גדול יותר, וכך החיים יראו מיידית. רגשות, ילדים, אלו הם סך הכל רגשות. תנו להם לנוע כנהר בתוככם, להיכנס ולצאת, והאבל יסתיים. ואתם תהיו חופשיים לנוע במרחב בניצחון גדול. אתם דואגים לדאוג, אתם בוכים לבכות, אתם כועסים לכעוס לבד, לא מול אנשים. ומיד אתם תראו את מה שיתחולל באנרגיה שלכם, והמתנות יבואו רגע לאחר מכן. תהיו גאים ברגשותיכם, הפסיקו להיות ציניים וקרים. תבטאו רגשות ותוודאו שאתם עושים זאת עד הסוף, ואנחנו נהיה איתכם. כי כן, באובדן השליטה שסורן מדבר עליו, אתם רואים אותנו. בחוסר האונים שסורן מדבר עליו, אתם מזהים אותנו, מחבקים אתכם. במקום הזה שאתם משחררים את כל האנרגיה הרגשית, אתם חשים אותנו במגע. אתם תראו את סורן, הרטט שלכם גובע, הרגש משתחרר, העולם בנוי מרגש. רגש הוא כמו עין נוספת שיכולה לצבוע את העולם, ושם ברגש אנחנו נמצאים, וכל הקרובים שלכם וכל האהובים שלכם נמצאים. אל תפחדו מאובדן השליטה. ויום לאחר כך אתם תהיו מאושרים כמו שאף פעם לא הייתם, וזה בדיוק מה שימנע את המציאות מלפגוע בכם בכאב. כי הכאב כבר בוטל. אתם חופשיים מהקרמה הקשה, וחופשיים לקבל את המתנות מהיקום. מצוין, זה הזמן לשאלות. מה אם בבקשה, אם אפשר, בבקשה. לא פשוט, סורן יודע, אבל זה סך הכל חיים. כן. כן, ליעד, איך היא מרגישה טוב, נכון? כן, סורן רואה, ומאוד נהנה בלראות אותה.
כן. מה ההבדל בין רחמים לחמלה? כן. רחמים מגיע מתוך שתי דברים שאפשר להגדיר אותם, סורן יסביר את זה בצורה הזאת. אדם שמרחם הוא אדם מתנשא. זאת אומרת, רחמים זה החמלה של האגו. למה אדם יכול להתנסות? מתוך מחשבה שהוא יכול לעזור לאחר. זה דבר מאוד, טעות מאוד גדולה, אתם לא יכולים לעזור לאף אחד, אתם כן יכולים לעזור לעצמכם אל מול האחר, ואז אולי הוא יעזר בכם. זה דבר אחד. וחוץ מזה, הרחמים גם מגיעים מתוך מחשבה מאוד מאוד ברורה, שאתם כבר יותר טובים מהאחר. זאת התבוננות אגואיסטית, לחלוטין. בעוד חמלה, זאת הבנה שאתם מזהים את המקום שהאחר נמצא, ויודעים שאתם לא יכולים לעשות שום דבר למענו. לעומת זאת, אתם אוהבים אותו, כי רואים בו חלק בלתי נפרד ממכם. זאת היא חמלה. כן. אנשים שמתאבדים בגלל מצוקה שהם לא יכולים לשאת. כן. אז סורן אמר שכל גלגול יותר טוב מהקודם. נכון. אבל אנשים כאלה, מה סורן יכול להגיד? זה מאוד תלוי באדם עצמו. ישנם אנשים שלא הצליחו להתמודד עם מצוקתם, ולכן אפשר לומר שהם סיימו גלגול מוקדם, כי לא יכלו יותר להכיל את המנעד הרגשי שאותו הם צריכים לבטא, ואמרו, אני אחזור לעולם אחר כך. אני אעשה שחרור מלא, אלך לחגוג את היקום, ואחזור בפעם הבאה. הם ויתרו על חייהם מהבחינה הזאת. אנשים כאלו, זכותם המלאה לעשות את זה. וזאת התאבדות שבאמת אפשר להבין אותה. רובכם רוצים להתאבד בגלל זה. הם אולי היו אמיצים יותר ועשו את זה. באמת כולם רוצים למות, זאת האמת. ברגע שאדם לא רוצה למות הוא כבר נמצא במקום אחר. אז יכול להיות שהם פשוט היו אמיצים יותר, והחליטו לבוא ולהתאבד ולעשות את העניין עד הסוף. זה גם אומץ, זה גם התמודדות מול פחד. להתאבד זה פחד מאוד גדול שצריך להתמודד, שגם, סורן לא ממליץ למי להתאבד. כי בכל זאת יש לכם עבודה לעשות פה, אבל כן סורן יכול להגיד שבגלגולים הקודמים שלכם, כמעט כולכם התאבדתם לפחות פעם אחת. זה נכון. אתם חוויתם את ההתמודדות של ויתור על החיים, כי רוב מוחלט של נשמות סובלות בוחרות בהתאבדות. זה סוג אחד של מתאבדים. הסוג השני של המתאבדים זה אלו שבאמת הבינו שאין להם מה לעשות פה. כי הם באמת עברו את כל המהלכים הרגשיים. הם באו כתיירים לעולם. באו להתנסות בעולם החומרי. לרוב הם עסוקים באנרגיות אחרות לגמרי. באמת גם בחייהם הם עסוקים במקום שממנו הם הגיעו וקצת לא רואים את הם אומרים בסדר, הגעתי, באתי להרגיש אהבה, באתי להרגיש יצירה נפלאה, מספיק, תודה רבה להתראות. זה כבר נשמות אחרות, וזה אלו הנשמות שהיא יותר קשורה אליהן. בסדר? כן. כן. רציתי לשאול לגבי השואה את סורן על היטלר, איזה נשמה הוא היה? זאת שאלה נפלאה. שאלה נפלאה. כן, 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 כן. בסדר, סורן ידבר קצת על היטלר. תודה. כן, זו שאלה טובה מאוד. היטלר, כמו שאתם קוראים לו, למרות שהוא לא רוצה בכלל שיקראו לו כך יותר, הוא אחד מהנשמות, הוא אחד מהנשמות החשובות ביותר שקרו בתקופה הזאת של המאות שנים ואלפי שנים האחרונות, שלקח על עצמו מצד אחד אחריות מאוד גדולה להעביר קרמה של סבל לאחרים ברמה לא מודעת, ומתוך זה גם לחוות אומץ רגשי איום ונורא במהלך גלגולים הבאים, והוא באמת נמצא שם. כמובן שהוא נשמה שהגיע ממקום מאוד לא מפותח ובחרה לעבור תהליך מאוד מהיר לעבר התפתחות, והתהליך שהוא בעצם עובר עכשיו זה תהליך מאוד לא קל. הוא מבקש סליחה מכל דבר שזז, זה לא פשוט. וגם הוא נשמה מאוד מאוד שכרגע נמצאת בנזקקות לסליחה ממכם, והוא מאוד מודע לדברים הקשים שהוא עשה, אך עדיין יש לו גלגולים לעבור בהתמודדות שבה הוא נמצא. הוא כן מלווה ומבקש סליחה ממכם. סורן היה מציע למי שיש בו את הרצון להתעסק בזה, פשוט להגיד לו סלחתי, לא קרה כלום. כן? זה יעזור לו מאוד, כי לא משנה כמה סורן אומר לו את זה, הוא לא מקשיב.
הוא לא מקשיב, כן, זה אשמתי, ואוי ואבוי, הרגתי את כל האנשים האלה. לא נכון, אתה לא הרגת את האנשים האלה, אתה היית כרוז, כרוז אומרים. אתה הפצת מילים שגרמו לשנאה שכבר הייתה בתוך האנשים להתלבות החוצה. זה אשמתם של הרוצחים שרצחו, וזה לא אשמתם, והם רצחו וזה הבעיה שלהם. אתה רצחת כמה, נכון, אבל לא רצחת את כולם. זה נכון, אתה אמרת את הדברים, אתה אשם, אתה צודק, תתמודד עם האשמה, תחזור פעם נוספת לגלגול, תפסיק לחכות לכולם למעלה. עשו גם דו שיח, סורן לא מתלונן עליו כמובן, כן? אין מה להתלונן, אבל הוא נמצא במקום לא פשוט, בסדר? והוא רוצה את הסליחה, וקשה מאוד לסלוח לו בתור אנשים שלא רואים את המערך הנשמתי שסורן מדבר עליו, אבל מקווה סורן שעם הזמן יותר ויותר אנשים יראו את המהלך הנשמתי ויסלחו לו. הדבר הכי גרוע שהכי פוגע בהיטלר, כמו שאתם קוראים לו, זה לראות את האנשים שלוקחים את המילים שלו ומשתמשים בזה פעם נוספת. זה שובר אותו. שובר אותו כי הוא אומר, הנה אני עדיין עושה רע. זה לא אתה עושה רע, אתה כתבת ספר, האחרים בוחרים לקרוא את הספר, זה לא אתה. תפסיק, אתה רוצה, תתגלגל פעם נוספת. מי יודע, אולי הוא יתגלגל בקרוב פעם נוספת. קצת התמודדות אל מול הרגשות. וכמובן שיש התמודדויות מאוד קשות. אדם שמנותק חברתית ברמה כזאת, וכמובן לא היה לו שום חברה סביבו, ולא משנה כמה הקיפו אותו, הוא היה בודד כל חייו, הוא אדם שמפחד מקרבה בסיסית. לא היה לו אהבה, גם מיניות, אני לא רוצה להיכנס לכל הדברים האלה. אבל כן, היה לו קשה מאוד, ויש לו הרבה פחדים להתמודד איתם. בגלגולים הבאים, סורן מקווה שהוא ייקח את עצמו ויחליט ללכת בגלגולים שמטרתם זה להתגבר על הפחד מלהיות לבד ולא להרוג אנשים בשביל להרגיש ביחד. ולהתגבר על הפחד מהתאהבות ולא להציב על עצמו בכוחניות כזאת בשביל שיאהבו אותו, ובעצם הוא נשאר בודד כל הזמן. ולהתגבר על הפחד מכלכלה ולא לגנוב מכל העולם את הכל בשביל שיהיה לו כסף לנצח. יש לו פחדים להתמודד, ונשמה שהחליטה החלטה להתמודד עם הרבה מאוד פחדים, ועם זאת עשתה הרבה מאוד טוב לכל העולם. עם זאת, כי הוא הנציג האחרון של האגו הגברי שיזכר לדורות רבים. מכאן והלאה לא יהיה עוד אחד כמוהו. הוא תמיד, בהרבה מאוד שנים, בעתיד הולך להיות הפרצוף של האגו הגברי. איך קוראים לו? שאמרת שאנחנו קוראים לו היטלר. אתם קוראים לו היטלר, יש לו נשמה אינסופית, קראו לו בפעם אחת יוסי, קראו לו יצחק, הרבה דברים קראו לו, כן? אבל אתם קוראים לו היטלר. כן, כן, כן. יש לי 3 שאלות שלא קשורות אחד לשנייה, בסדר גמור, אפשר קצת מים. גם רציתי להגיד תודה לסורן, על כל השיעורים. בשמחה, בשביל זה סורן פה. תודה רבה לכם שאתם לוקחים על עצמכם את האומץ לפעול בשיעורים הללו. תודה רבה לה ולכולכם. תודה רבה רבה. כן. השאלה הראשונה לגבי הביטוי של רגש, שסורן דיבר עליו בצורה של בכי. ולפעמים אני מרגישה דברים מאוד קשים ואני לא מצליחה לבכות. אני יכולה להיות עם עצמי ולהרגיש גלים של הרגש הזה, של הדבר הזה. ואני נותנת לו ביטוי ואני נותנת לו מקום ואני נותנת לו להשתחרר ממני, אבל לבכות לא תמיד אני מצליחה לבכות. כן. אז אם זה בסדר, אם יש פה תהליך של שחרור... הכל בסדר. מצוין, שאלה נפלאה. סורן יסביר. מצוין, שאלה טובה. דבר ראשון, כל ביטוי רגשי הוא בסדר גמור. בלי ספק בבכי יש משהו מאוד גדול. כי האנרגיה שיוצאת בבכי היא אנרגיה חשובה. כמות הבכי היא לא חשובה. כל עוד יצא יבבה מסוימת או הנחה מסוימת, סורן כבר יכול לכנות את זה בכי. מה שכן, הגוף שלכם הוא גוף שמיועד להבעת רגשות. הדרך הטובה ביותר להביע רגשות זה דרך הפרקים בגוף. בעיקר הפרקים בידיים, במרפקים, בכתפיים, בברכיים, בעמוד השדרה וגם בסביב האגן, בעמוד השדרה התחתון. הפרקים שלכם הם הכלי המושלם להבעת רגשות, יותר מבכי אפילו. אבל העניין הוא שאתם כאנשים ברמת ההתפתחות שלכם צריכים ללמוד את הבכי, בהחלט. אחר כך, כאשר תרגישו שאתם בכיתם כמו שצריך, אז אתם יכולים לוודא שהאנרגיה שמתאספת יוצאת מהפרקים בכי הכי טוב בידיים, כן? להרגיש שהאנרגיה, הכאב עולה ומטפס ומשתחרר דרך הפרקים. אבל זה רק למי שבכה באמת.
צורה מבקש ממנה עדיין להמשיך לבכות. לאט לאט זה יקרה יותר ויותר. כן, ילדה, שאלה. השאלה השנייה, לגבי אנשים, שזה גם משהו שצורן דיבר עליו מקודם, אנשים שאני פוגשת ואני מדברת איתם על זה שהנשמה היא אינסופית וזה רק גלגול בדברים שצורן לימד אותי ואני יודעת שהם יכולים ומאוד עוזרים לי להתמודד ואני מדברת עם אנשים אחרים והם בוחרים לא להאמין בזה ולהאמין שהחיים האלה זה הכל וזה דרמה אחת גדולה, אז למה? מה השאלה? למה אנשים בוחרים להתעלם מאינפורמציה כזאת? היא יודעת טוב מאוד למה, היא גם התעלמה ממנה בעבר. כן, אבל ברגע שהגיעה אליי אז הבנתי אדם שבוחר לראות את החיים כמו שהם, חייב לבחור בהתאם לבחירה הזאת גם את אובדן השליטה. זאת אומרת, אדם שמחליט לזהות את החיים כמשהו שהוא קטן ואינסופי עם זאת, כמו שצורן מדבר עליו, חייב להכיל את מידת חוסר השליטה בחייו גם כן. זאת אומרת, לבטל את האגו שלו ולאפשר לדברים לקרות בפני עצמם ולתת לאלוהים לעשות את הדברים. אדם שלא מקבל הוכחות בשטח על כך שהאגו לא תורם לדבר ואלוהים נותנת מתנות טובות יותר, לא יזכה בשחרור גם במידע הזה. לכן עדיף לו להגיד את זה לאנשים שנמצאים ברטט שכזה, או להגיד להם את זה פעם אחת, לאחר מכן להמשיך לבטא את הצורך בריפוי הנטייה לעבר האגו. אז כבר יהיה אישור שיאפשר גם לאנשים להגיד, רגע באמת הכל קצת שונה, וואו איך דברים קרו בחיי כל כך מהר כאשר הרפאתי מהאגו ואלוהים נתנה לי את המתנות, נפלא, אם כך 1 ועוד 1 שווה 2, נכון? זה אומר שכן, כנראה החיים האלו הם לא בדיוק מה שחשבתי, ואז עם הזמן מגיע עוד מידע, באמת, מה שכאן אמרה, נכון. ואז המידע כבר יגיע, ואורלי תוכל לבטא את המידע בצורה מלאה. זה רק פחד מאובדן שליטה. כמובן, זה הפחד האנושי. גוף, אני בשליטה, אין גוף, הוא מתפורר מול עיניכם. תאבדו שליטה, ובכי הוא דרך מצוינת לאובדן שליטה. הבעת רגשות היא אובדן שליטה מלא, ואתם מפחדים מזה, לא לפחד, זה נגמר. מתחיל, נגמר. כן. השאלה השלישית, היא טיפה אישית, אם זה לא רלוונטי, אז אני יכולה לפגוש את צורן עוד מעט, ואפשר לדבר על זה, אבל מה לגבי סבל של בעלי חיים, שעכשיו אני מתמודדת עם חיה מאוד סובלת אצלי בבית, וקצת לא יודעת, זאת נשמה, זה סבל, עמותת חסד, זה כן, זה לא, מתי. נשמה היא נשמה. בעלי חיים סובלים, בהחלט סובלים. אין ספק שבעלי חיים סובלים, וכרגע אתם כבני אדם יותר מתנהגים לבעלי חיים כמו שאתם התנהגתם בעבר לבני אדם. רוצחים אותם באותה מידה כמו שבעבר רצחתם, גם רצחתם את בעלי חיים, אבל לא במידה הזאת הכל כך שיטתית, ובהחלט יש חוסר דיוק בעניין, כן? אך עם זאת, נשמה בוחרת של בעל חיים בוחרת לעבור סבל באותה מידה כמו שאתם בוחרים לעבור סבל. זו האחריות שלה, זו החלטה שלה לעבור סבל שכזה. לכן, עם כל חוסר הדיוק בכך שאתם מייצרים רצח המוני של בעלי חיים, אל תשכחו שהנשמות האלו בוחרות בזה ורוצות בלחוש את הדבר הזה. זה לא צריך לגבות את הרצח, כי יש כאן חוסר דיוק מוחלט בנושא בעלי החיים בעולם, אגו מוחלט. צורן לא אומר להפסיק לאכול בשר, בשר הוא רלוונטי מאוד לחלק גדול מאוד מהאוכלוסייה האנושית, אבל הצורה וההתנהלות אל מול בעלי החיים היא אגו מוחלט שקיים למין האנושי. זה דבר אחד. חוץ מזה, נשמה שסובלת היא מאושרת. וחיה שנמצאת במודעות היא שונה ממין האנושי. אתם רואים שהיא מאושרת. היא מסתכלת אליכם באהבה מאוד גדולה כאשר היא סובלת. כמעט בבקשה, אל תסבלו, מה, אני סובלת, אתם לא צריכים לסבול, אני אהיה איתכם מיד אחר כך, היא אומרת לכם את זה בעיניים, אם היא אומרת לכם דבר כזה בעיניים, תניחו לה לסבול. אם היא עוצמת את העיניים, ואם היא עוצמת אותם ממכם בנשיקה האחרונה, זה הזמן להעמיד. בסדר? כן. כן. בזמן האחרון אני חווה סבל מאוד גדול, אני נותנת לו ביטוי, אני מצליחה להביא את הביטוי כשאני לבד, ואז אני באמת פוגשת בצורה לחברים נפלאים אחרים, וכשאני לא מאוזנת אז אני מוציאה את זה לזוג שלי, על המשפחה שלי, לאנשים קרובים עליי, וגם שם אני חווה המון ריפוי בתמיכה.
ובנתינה. אז רציתי לשאול באמת על המקום הזה של לבכות לבד, זה מאוד מעניין אותי. דבר ראשון נפלא. סורן שמח שהמהלך הרגשי הזה שהיא נמצאת בו, זה טוב מאוד לה, וזה טוב מאוד באמת לאנרגיה שלה באופן כללי. כאשר היא תרגיש שיש חוסר דיוק בביטוי מול אחרים, שתזכור את מה שסורן אומר, היא תרגיש עוד מעט, לא לדאוג. עוד מעט היא תרגיש את זה, כי בעצם המקום הזה של ביטוי על אחרים, זה או הוצאת כעס לא מדויקת על אחר, שלא צריך לסבול את הכעס הלא קשור אליו, שהיא מבטאת, ובכל מקרה הוא ייפגע מתישהו, למרות שיש לו לב שגדול מאוד והוא יכול להכיל הכל, מתישהו הוא לא יוכל להכיל את זה יותר. תתמודדי, יש לך את המודעות שיגיד את הדברים והיא תצטרך להתמודד איתם, לא להגיע לסף הזה, חבל, דבר ראשון. דבר שני, יש פה מנעד של נזקקות. כאשר אתם פונים אל מול האחר ומבטאים בצורה טוטלית את הכאב שלכם מתוך הרגל אל מול אחרים, זה מעיד על כך שאתם לא מבינים עדיין את המשמעות של החוויה הלבדית, לא בדידות, הלבדית שאתם צריכים לעבור. ואתם לבד. חשוב מאוד לדעת, אתם לבד. לעולם לא יהיה איתכם מישהו. אתם לא יכולים להיות נזקקים לאף אחד. אף אחד לא נותן מתנות ולא צריכים לצפות מאף אחד לשום דבר. אתם לבד, ואתם צריכים ללמוד להתמודד אל מול הדברים לבד עם ההרגשה שלכם, ומי שמצפה שמישהו יעשה משהו בשבילו ולמענו יקבל את הקרמה שלו כבר, שהיא עוד בדידות. בסדר? זה באופן כללי. כן, כן. רציתי להבין קצת לגבי מחשבות, שיש הרבה פעמים מחשבות שרצות בראש, אבל הן לא באות לידי ביטוי ברגש. איך מעבירים מחשבות? אמרת קודם על איזה דאגה, יש כל מיני תסריטים ומחשבות בראש, אבל אני לא מצליחה להעביר אותם לביטוי של רגש. נפלא, שאלה נפלאה. דבר ראשון, הטעות הראשונית היא בכך שאתם רואים בסיס במחשבות. הבסיס הוא רגשי. הוא הרבה לפני המחשבות, בגלגולים לפני המחשבות. אין בכלל מה להשוות. מחשבה היא בת שנייה, הרגש הוא בין אלפי שנים ומיליוני שנים. הרגש מייצר את המחשבה. אדם שמרגיש בטוב לא חושב מחשבות רעות. לכן, תניחו למחשבות, תוודאו מה מרגיש לכם רע. אדם שחושב כל כך הרבה לא מבטא את רגשותיו. אדם שחושב כל הזמן כנראה לא פרץ את הדלת להבעה רגשית מלאה. לכן, להסתכל פנימה, לזהות את הרגש, ואז לתת לו לגדול. לתוך החזה, לידיים, לעבר הצוואר, השפה קצת רועדת, הלחי משתנה, מגיע עיוות שאתם לא אוהבים לראות אותו במראה, ואז הבכי יוצא החוצה, ואיתו אלפי מחשבות. רגש קודם כל. ואז המחשבות ייעלמו. מחוץ לזה, תמיד טוב לפוצץ את המחשבות. אחרי שהבאתם רגשות, ולא ניסיתם לפתור את הדילמה המחשבתית, כי אין לה פתרון, הרגש מייצר אין סוף מחשבות. לא. הבאתם את הרגש, השתחררתם מהמחשבה. עכשיו, אם עולה מחשבה, להתייחס אליה כאילו בלונים באוויר. מחשבה אחת עולה, לא לחשוב עליה בכלל, לפוצץ. ולפוצץ, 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 ולפוצץ. ישר אתם תירגעו. ואם גם זה לא עבד, לבכות עוד. ואם לא הצלחתם לבכות עד הסוף, תנסו עוד קצת. כל ניסיון יביא להתקדמות. ומה עם מדיטציה? מדיטציה, אם היא משמעותה, היא לפתוח את ההבעה הרגשית ולהתחבר לכאב, מצוין. מצוין, אבל סורן לא מאמין שהיא זקוקה לזה. למרות שבסדר, תעשה מדיטציה. מדיטציה שמטרתה היא לזהות כאב ולתת לו להשתלט ולאבד שליטה אל מול הכאב, היא מצוינת בשבילה. בסדר ילדה? כן, כן. סורן מציג את זה נוסחה כאילו לכאורה פשוטה, שאם אנחנו נעשה עבודה רגשית, נהיה מאושרים, יגיעו מתנות. לא רק זה, לא, זה חלק אחד. כל מה שסורן אמר בכל המפגשים האחרים היה החלק השני. לא לשכוח. דיוק, פרקטיקה, ניצחון על פחדים, התקדמות, מעשים, לא לחשוב על שום דבר רוחני, להיות כאן בקרקע וכו' וכו'. כן? לא לשכוח, זה חלק אחד וזה חלק אחר.
יש שתי צעדים לעשות, שני רגליים מאיתם לעלות את ההר. כן. אוקיי. אני מנסה להבין כל מיני סיטואציות שבהן, א', אנשים לא עושים את העבודה הזאת ובכל זאת יש מתנות לכאורה בחיים שלהם. אוקיי? ומצבים שאנחנו מרגישים שאנחנו כן עושים את העבודה, ומתנות לא מגיעות, או מגיעים דברים אחרים. השאלה אם זה... מתנות, הכוונה היא... מה הכוונה מתנות? מי מחליט מה הם המתנות האלה? נפלאה, שאלה נפלאה. בסדר גם. דבר ראשון, אתם לא יודעים מה קורה בנפשו ובגופו של אדם אחר. תזכרו, אדם שיש לו הרבה כסף, וזכה במתנה של הרבה כסף, והוא לא עשה את העבודה הרגשית, והוא מפחד, הכסף יהיה כללה גדולה בשבילו. הוא יפחד כל חייו. האנשים העשירים ביותר בעולם שלכם הם האנשים הפחדנים ביותר. כי הם צריכים לדאוג למיליארדים. כל הזמן. המיליארדים קיימים או לא? כל הזמן. מיליארדים. זה נורא, חיים של גיהנום. אין להם זמן לילדים, אין להם זמן לכלום. מיליארדים. עושים היום ונורא. לא לחשוב שהמתנות האלו הם מתנות. לא לחשוב שהאנשים עשירים הם מאושרים. יש אנשים מאוד מאוד מאושרים שלא מוגדרים כעשירים, אבל יש להם את כל מה שהם צריכים. אז מתנות הן מתנות שמדויקות לנפש של האדם. המתנה משמעותה היא הדבר שיגרום לאושר הגדול ביותר לאותו אדם. וזה לא בהכרח כמות גדולה של כסף, או אולי כסף בכמות מצומצמת יותר, אך עדיין גדולה, או אולי קרבה לאנשים. מה שבטוח שהמתנות האלו לא יהיה בהם מחסור. הנשמה בוחרת מתנות, כמו שהיא בוחרת גורמים שיגרמו לסבל בשביל לגרום לאדם לעבור את התהליך הרגשי. בסדר? זה הנשמה עצמה שבוחרת את הכל. אז אל תסתכלו על הדשא של האחר. אתם לא יודעים מה הצבע שלו, אתם בכלל לא יודעים אם זה דשא. בסדר? החלק השני של השאלה היה, סליחה? כן, שיש תחושה שאתה כן עושה את העבודה הרגשית. מצוין. אם יש תחושה שאתם כן עושים את העבודה הרגשית, אתם לא עושים את העבודה הרגשית. כי אדם שעומד ויושב ואומר, אני עושה את העבודה הרגשית, כלום לא קורה, לא עושה את העבודה הרגשית. כי המשמעות של העבודה הרגשית זה שלא ישנה לכם מה יקרה. אתם תהיו עסוקים באושר בלבד. המתנות יגיעו מתוך האושר. אדם שעושה עבודה רגשית אבל עדיין מצפה ושואל איפה האהבה שלי, איפה האהבה, איפה הכסף, לא עושה עבודה רגשית. אבל כן, אני עושה עבודה רגשית ולא מגיע כלום. אתה לא עושה עבודה רגשית. למה אתה מחכה שיגיע? אלוהים מחכה שאתם תגיעו למקום ולמצב, שאתם תכריזו אל מול אלוהים, אלוהים יקרה, אהובתי הנפלאה, סיימנו את החוזה בינינו. אני לא מצפה ממך לכלום. את רוצה שאני אהיה עני ומוכה? בסדר. עם זאת אני אהיה מאושר. החיים שלי יהיו מאושרים ולא אכפת לי מה תתני לי. סיימנו להתראות אלוהים. אני מפנה את הגב, הלכתי, אני אתאיסט. אני מאושר. האדם שמגיע לעבר המידע הזה, כאשר אדם מגיע לעבר המודעות הזאת מתוך ידיעה מוחלטת שכל הכלים נמצאים בתוכו, ובחירתו היא הבחירה היחידה, אלוהים מגיעה ומחבקת אותו, והיא אומרת לו, סוף סוף, עכשיו תקבל הכל. אבל לא רוצה כלום, לכן תקבל. זאת הדרך ילדה, וזאת הדרך לכולם, כן? כן, בסדר? לא פשוט, צורה, אני יודע. לא. כן. אפשר? צורן דיבר על הפרקים. אני תמיד שאני מרגיש שאני מתרגש, יש בי רעד בגוף. מצוין, זה מעיד על כך שיש לו נטייה אוטומטית להבעה הרגשית. כן. זאת השאלה, זה הכל. תודה רבה. רגע, היה פה, כן. אני אשאל, סליחה, החלק הזה גם, כן. באותו נושא עם הפרקים, אתה מתכוון לריקוד? איך משחררים? לא, זה לא ריקוד. צורה מבקש, אתם תדעו את זה כאשר תדעו לבכות עד הסוף. זה יבוא לבד. אתם תרגישו את האנרגיה חומקת למפרקים לבד. לא לרקוד, לא לנסות להזיז אותם, זה לא הפתרון. תלמדו לבכות עד הסוף, המתנה תהיה פרקים. בסדר? קודם כל, לפתוח את הבכי. טוב?
האמת זה מדהים, כי מעטים האנשים שבוחרים כמוני, עד כמה שאני מרגישה. אז כנראה שלא נכון. כנראה שזה לא נכון. כנראה שזה לא נכון, כי זה בדיוק אמרה שמעידה על כך שזה בדיוק הפוך. שרבים הם כאלו שבוחרים כמוה. כן. יש לי שתי שאלות. שאלה אחת זה, אני בעצם מאוד קשובה לרגשות שלי ולמה שעולה, וכן מבטאה את זה בבכי. ובדרך כלל אני יודעת מאיפה זה מגיע, יש איזשהו ניתוח שקשור אולי לילדות, לכל מיני דברים שחוויתי, עברתי, ואז יש איזשהו הסבר. ולאחרונה קרה לי משהו שלא היה לי מושג בכלל מאיפה זה מגיע ולמה. הכל בסדר, לא היה לי שום דבר מעבר. הרגשתי עצב ממש ממש חזק, וסבל, וכאב, ועד עכשיו אין לי מושג מה זה היה. והשאלה היא, לא יודעת, זה נראה לי מוזר, כי אני... נפלא, שאלה נפלאה, אסורה, אני אענה על השאלה הזאת. העבר לא קיים. גם בחייכם העבר לא קיים. עם זאת גם, גלגולים אחרים לא קיימים. כלום לא קיים. יש נתון אחד שקיים. הגוף האנושי שלכם וכמות הרגש וסוגו בתוכו. זה הדבר היחידי שקיים. כן, יש ניסיון תמיד לחזור לעבר. כן, הפסיכולוגיה המעוכבת מאוד שלכם, סורן חייב להגיד, המאוד לא מפותחת שקיימת, יש לה נטייה אוטומטית לחזור לגורמים בעבר, בעוד שרגש זה דבר נתון שיכול להשתחרר על ידי החלטה בלבד. רגש קיים. הוא יכול להשתחרר לא מבלי בכלל להיזכר בנתונים מהעבר. ואנשים שחותרים לעבר גלגולים אחרים גם כן לא יגיעו לשום דבר. בסופו של דבר הרגש קיים. והרבה פעמים הנטייה להסתכל בעבר ולנבור בעבר ולפתוח את הפצע על ידי התבוננות בעבר היא נטיית שווא. בעוד אצל רוב האנשים כל מה שהם יצטרכו לעשות זה לשבת ולהגיד, אני מרגיש מועקה, אינני יודע למה, כי אתם לא יכולים לדעת, זה מגיע מגלגול קודם, אתם חתמתם על חוזה לא לזכור את הגלגול הקודם, בשביל שלא תהיה לכם נטייה להתפזרות מוגזמת. אם הייתם זוכרים את כל הגלגולים הקודמים, האגו שלכם היה נפוח עד אימה. כל הזמן הייתם עסוקים, הייתי נסיך, הייתי שואל, מה זה עוזר בכלל? אתם סובלים, הגיע הזמן להביע את הרגש, וזה בדיוק מה שקרה. בדיוק מה שקרה לה, היא ישבה, אין שום סיבה הגיונית, הגיע הזמן להביע רגשות, ולרוב הרגשות האלו מגיעים ומגיעות מתוך דברים מאוד הגיוניים ופרקטיים. דברים שמאיימים עליה בחייה, זוגיות שמתקדמת מהר יותר ממה שהיא חשבה, אפשרויות שמגיעות אליה בתחום העבודה, האפשרות לכך או לכך, בחירות מיידיות, כל דבר שמאותת פחד יגרום לרגשות הלא ברורים האלה לפרוץ החוצה, וכל מה שעליכם לעשות זה לעבור, להיכנס למגלשת המים ולצאת למסע. מתי הוא ייגמר? לא ידוע. סורן אמר, לא ידוע מתי המהלך הרגשי חסר השליטה ייגמר. תיכנסו, הוא יסתיים מתישהו, תעשו אותו לבד, לא מול אנשים. תבכו 20 דקות ביום עד הסוף, תחזרו לחייכם עד הסוף. מתישהו זה יסתיים כמו שהיא חוותה. בסדר ילדה? תודה רבה. יש לי עוד שאלה. כן, כן. אני שמעתי שבעצם מי שבוחר, נשמה שבוחרת להיוולד כיהודייה, אז בעצם זה אנשים זה נשמה שחוזרת על עצמה כמה פעמים, כמה גלגולים כיהודים. האם יש משהו ש... כלומר... זה מאוד תלוי. כלומר, כדי להיוולד, נגיד, הנשמה, עכשיו אני בנשמה שלי, בגוף היהודי, הפעם הבאה שלי, סביר להניח, זה גם יקרה ככה, וגם אחד לפני. כלומר, כדי להשתחרר מזה צריך לעבור משהו. זה נכון. זה נכון. אני לא יודעת אם זה... לא, זו שאלה נפלאה, שאלה נפלאה. בסדר, סורן יסביר. זה נכון כלפי רבים ממכם. אחוז מאוד גדול של הנשמות בוחרות עדיין לחבור למעגל נשמות מוכרות. לכן, אם אתם יהודים, אתם בוחרים לחזור אין משהו מעבר לזה, כן? וכי זאת, יש הרבה נשמות שבוחרות להיות יהודים. יהודים זה בני אדם.
הם סך הכל בני אדם, אין פה משהו מיוחד ביהודים. בני אדם, רגליים, ידיים, פחדים, דאגות, כן, זה בני אדם. נכון, ליהודים יש מתנה מסוימת שהם במשפחה תמיד, שזה משהו נפלא שהרבה נשמות אחרות עדיין לא זכו בזה, וכן יהודים שנמצאים וחשים את האחדות המשפחתית הזאת, שזה דבר שסורן מקווה שאתם חשים אותו, כי עבדתם מאוד קשה בשביל להגיע לזה, כן? אתם זוכים פה במתנה מאוד גדולה מעבודה קשה, ויש נשמות שהגיעו ומתגלגלות בפעם הראשונה כיהודים. רוב התינוקות עכשיו שנולדים ליהודים הם יהודים בפעם הראשונה, לא שהם עברו יותר מדי גלגולים כיהודים, ואם יבחרו, אם ימשיכו ליהודים, ואם יבחרו, ימשיכו גם הלאה. אין ביהדות קסם גדול כל כך. ולמה סורן חשוב לו להגיד את זה? כי אם אתם רוצים באמת להיות העם הנבחר, אולי אתם תהיו העם הראשון שמכריז על עצמו שהוא לא העם הנבחר. בסדר? מצוין. רק שאלה, כן, בבקשה. אני שומע את כל האנשים פה שמסוגלים ויוצא להם לבכות, ואתה אומר שזה כלי כל כך מצוין, אבל אני מרגיש תקוע, ודיברת לפני שנייה על זה שצריך להתחבר לרגש ולתת לו לעלות ולצוף. הדרך היחידה שאני רואה את עצמי בוכה זה כשאני רואה אנשים אחרים בוכה ואני מזדהה איתם, או אני מרגיש איזשהו רגש חיבור, ומשם רק אז אני מצליח להתחבר ולהוציא משהו. אבל אחרת פשוט זה לא יוצא גם כשעשיתי ניסיונות אינטנסיביים. כן, קשה להוציא את זה בניסיונות שכאלו. שאלה נפלאה. דבר ראשון סורן מבקש להבין, אם אתם רוצים במשהו, הוא יגיע. להמשיך לרצות בכך. כמטרה מאוד ברורה, אני רוצה להתרגש בצורה מלאה. לבקש בקשות מסורן, מהחברים שלו, הדברים יקרו. לאט לאט יגרמו דברים ויבואו שיפתחו לו את זאת ההבטחה, וכאן סורן אומר לכולם את זה. מי שיש לו בעיה עם הנושא, סך הכל לבקש, לא לפחד לרצות בזה באמת, וזה יגיע. טוב? בנושאים האלה זה באמת עובד, כי זה סך הכל אנרגטי, ואנחנו יודעים טוב מאוד לעשות את הדברים, אם אתם מאפשרים לנו. אז לא לדאוג, זה על סורן, בסדר? אין דבר ראשון. חוץ מזה, הנטייה להתרגשות מתוך חיבור לאחר, מעידה המון על עצמו כנשמה. זאת אומרת, שאם הוא רוצה להתרגש מהחיים באמת, עליו לעשות מסע מאוד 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 ברור אל עבר נתינה אל אחרים, בכל התחומים. בסדר? מצוין, תודה רבה. כן, זו שאלה אחרונה, סורן. שאלות אחרונות, כן. משהו בקשר לבכי. בתור אחד שבוחר בסוף הבכי, יש לי הרגשה כאילו הגוף שלי עבר איזשהו שינוי כימי ממש. נכון. זה לא מרגיש כמו שחרור בהכרח, או רק, זה נשאר שעות אחרי זה בתור עייפות בגוף. כאילו, זה צובע את כל היום בתחושה פיזית מסוימת. כן, לא טובה היום. היא עייפות בעיקר, אז מה כזה טוב בזה? כן, כן. בכי ברמה שהיא מדברת עליו, זה לא הבכי שסורן דיבר עליו. הבכי הזה הוא מוגדר הביטוי שהיא בעצם נמצאת בו, הוא ביטוי של הבעה מוגזמת של הדברים. הכוונה היא שהיא לא מסתכלת על זה רק כרגש יש לו צורך לביטוי, אלא עדיין היא מנסה לפתור שאלות בתוך תוכה. זאת אומרת, הדברים נבקים, כן, אך עדיין יש דילמות שרצות. היא לא רואה את המשמעות של הבכי כשחרור מוחלט בלבד. עדיין יש דברים שמלווים את התודעה שלה, שהם קרובים דווקא לאגו. והיא הולכת איתם במהלך היום. ולכן האנרגיה היא נמוכה. סורן אומר פעם נוספת, לבכי אין שום קשר למציאות. המציאות תיבנה מתוך שחרור רגשי. אתם לא צריכים לשאול מדוע אתם בוכים. תבכו, תוציאו הכל, סיימתם לבכות? מספיק. כי בשלב מסוים, אצל אנשים מסוימים, וכנראה גם אצלה, הבכי מונע מתוך מחשבה מיותרת ונמתח כמו מסטיק, ומסטיק קשה להוציא כאשר הוא נדבק למשהו. בסדר? מצוין, תודה. כן, עוד רגע גם אלה, כן. מה עם הצחוק פורקן רגשי, היוגה צחוק? צחוק זה דבר נפלא.
סורן מבין את השאלה כנראה, סליחה. זאת אומרת, הבכי כקתרזיס, כשחרור רגשי. כן. היום והצחוק, או הצחוק עצמו, הוא פשוט מרגיש לי נכבד מאוד, כן. לא, צחוק זה דבר טוב מאוד, אבל אי אפשר לצחוק באמת, אם אתם לא יודעים להשתחרר מכמות הרגשות שמונעות מהצחוק הזה מביטוי. צחוק זה דבר טוב, אך יש לו מגבלה. אי אפשר להגיע לעומקו אם הוא חסום על ידי אנרגיה חוסמת, שהיא הכאב. אנשים שמנסים להגיע לתובנות ולשחרור רק בעזרת צחוק, יגיעו כל פעם לקרקע ויגידו, אנחנו עדיין סובלים, זה לא עזר. כי מאוד קרובים, הצחוק והבכי. הם מאוד קרובים, אבל ממש לא. זה צחוק וזה בכי, יש הבדל מאוד גדול. אדם צוחק וצוחק, אדם בוכה, רואים כולם שהוא בוכה. אין מה להשוות ביניהם, זה רגש אחד וזה רגש שני. נכון, הם קרובים ומושפעים אחד מהשני. אך אדם שלא בוכה מספיק וחתר לעבר הכרה בבכי ולמידה מלאה בו, לא יגיע לצחוק המלא ולא יצליח, לא משנה כמה הוא יחתור, לא יגיע לכיוונים חדשים בצחוק. שחרור מתוך צחוק בלבד זה דבר משחרר ונחמד. אבל אם רוצים שחרור אמיתי, חייב להיות גם בגוונים השחורים והקשים יותר. בסדר? כן, כן. יש לי שאלה, מה עושים עם ספק? מה עושים עם ספק? הרבה פעמים העולם כן מצליח לשכנע אותך, לפחות לעתים רחוקות יותר ויותר, כן? אבל מצליח לשכנע אותך מדי פעם שאין כלום. כן, בגדול what you see is what you get. כן. מה עושים עם הספק הזה? זו שאלה שצריך צורה לחזור אחורה הרבה בשביל להיזכר בתשובה. לא, מבחינת האנרגיה, פעם האחרונה שסורן חווה דבר כזה, היא לגבי ספק ברמה שהוא מדבר, היה לפני הרבה זמן. מה סורן יכול להגיד לגבי הספקות הללו? נכון, יש ספקות, והספקות יכולות לבוא ולחזור. מתישהו הם ייעלמו. בסדר, סורן יכול להבטיח. מה שכן, אין ספק בכך שאתם לא מאושרים. זה אין ספק, אי אפשר לברוח מזה, אני לא מאושר. מה זה משנה? אלוהים קיים, יקום קיים, גלגולים קיימים. גם אם מדובר, ובעיקר אם מדובר בגלגול אחד יבש ואומלל, עדיף שאני אעבור אותו באושר. אז אני הולך עכשיו ויהיה מאושר, מספיק עם כל השטויות האחרות. גם זה יעבוד, וברגע שזה יעבוד, מיד תהיה הוכחה לכך שכל הספקות לא הגיוניים. כי המתנות יגיעו. אתאיזם זה דבר טוב מאוד, אם הולכים עליו עד הסוף. אז זאת הבעיה, אתאיסטים שלא בוחרים בכך עד הסוף נמצאים רגל פה ורגל שם, וכל הזמן יש ספקות. לא, אין כלום, תהיו עד הסוף. אני פה אהיה מאושר, נמאס לי הכל, אני הולך לגור ביער, לבד, כי זה מה שעושה אותי מאושר, הולך לגור ביער. טוב מאוד, שם תקבל את כל המתנות. זאת הבטחה, כי אדם מאושר ולא משנה אם הוא בעלה בספקות או לא, פתאום הכל מתגלה אליו מול עיניו. זה הפתרון להכל. בסדר? מצוין, תודה רבה. כן, שאלה כנראה אחרונה. שאלה קצת, אוקיי, חמלה זה השתקפות אז של רגש שלי שהיה צריך לצאת, זו שאלה מספר 1. סורן לא הבין את השאלה. פעם נוספת, סליחה. האם חמלה היא בעצם ביטוי של רגש זאת אומרת, אם אני רואה משהו ואני מזדהה איתו, אז הוא יוצר לי רגש של חמלה? כן. אוקיי. האם אני יצרתי אותו? כהמשך להרצאה חמלה היא אהבה. אם היא מרגישה חמלה, זה אומר שהיא מזדהה עם האדם ואוהבת אותו אהבה גדולה. וזהו. זה הכל. זה הכל. אין בזה שום דבר מעבר. לא, זה גורם לפקוס, בקלות. טוב מאוד, אז שתחמוד הרבה. זאת השאלה. מצוין. תודה רבה. כן, שאלה אחרונה באמת. אין שאלה, נפלא. יש שאלה? יש שאלה, כן. אולי זה חצי שאלה. היי, מה עושים עם רגש אני מכירה, כל מה שאתה אומר אני מסכימה עם זה ואני גם עוברת את התהליכים האלה, אני עוברת את התהליכים של להתמודד עם הכאב, עם הבכי ולהרגיש את הרגשות ובכל זאת אני מרגישה שיש הרבה דברים שלא משתחררים. כן.
אני כבר לא, אני סוג שלא יודעת כבר מה לעשות. מצוין, מצוין, זו שאלה נפלאה, והיא שאלה מצוינת לסיום, כן? כי כאן אנחנו חוזרים לשיעורים הקבועים, כן? מה הכוונה? העבודה הרגשית היא חצי מהנושא. כי אדם שעושה עבודה רגשית בלבד, אבל אין לו זוגיות, הסבל לא יעבור. אדם שעושה עבודה רגשית בלבד, אבל לא מצליח להיות במסע מלא בתוך הנתינה והייעוד שלו, הסבל לא יעבור. בשביל שסבל יעבור, יש צורך בדיוק עשייתי, התגברות על הפחדים, פעולה אקטיבית מול הפחד וניצחון על הפחדים בשביל לזכות בדברים שהנשמה רוצה. ואם רק עושה פעולות רגשיות, מה זה יעזור? הוא עדיין לבד, ולא משנה כמה הוא יעשה את הכל, הוא עדיין רואה את עצמו לבד. לא יעזור. העבודה היא בעלת שני צעדים. להרגיש רגל שמאל, רגל ימין, אקטיביות, עשייה, נתינה, התקדמות והתגברות מעל פחדים. מרגישים? שמאל ימין, אי אפשר לקפוץ על ההר רק ברגל שמאל. שמאל, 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 נופלים. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, הגעתם לפסגה. ושם סורן יחכה ויגיד לכם מה לעשות. בסדר? ילדים, תודה רבה. סורן מאוד מאוד לא יכול להמשיך כי הילד מאוד עייף כבר. אז תודה רבה לכם, תודה רבה. וסורן איתכם תמיד, תמיד, תמיד. מאחל לכם הצלחה בשבועות הבאים. קחו את המילים, תעזבו אותם עכשיו. הם יגיעו בצורה הנכונה בהמשך. סורן איתכם, כולנו נמצאים איתכם, אוהבים תמיד. פשוט לקרוא, וסורן יגיע. תודה, תודה. רגע אחד. רגע, שנייה, אני צריך שנייה, רגע. כן. יופי. באמת שאין לי כוח מה להגיד. אני יכול להגיד לכם מה שכן, שאני באמת מנסה לעשות את הדברים, והיומיים, 3 ימים האחרונים באמת הבאתי הרבה רגשות, כמו שאף פעם לא הבאתי ביום השואה. להפתעתי היה לי מה להביע, להפתעתי. אני מאוד נהניתי מזה. זהו, אתם יודעים, אני איתכם שם. אני אעשה את הדרך גם, לי זה עובד נפלא. באמת זה עובד נפלא. כל יום יש לי סשן הבעת רגשות. אשתי כבר מודעת לזה. לא להתבלבל כשאני מדבר על עצמי, כשאני במקלחת, או כל מיני דברים. זה באמת עובד נפלא. נראה לי שככל שאנחנו יותר מודעים לסבל, ככה האושר הוא יותר חזק. ואם יש הכל, אז בכלל, כאילו, חיים ממש מלאי אושר. זהו, אני ממש מאחל לכם גם בהצלחה בדרך. אנחנו עוד שבועיים נהיה פה פעם נוספת. יאללה, שיהיה בכיף. תודה. תודה רבה. גם לא. תודה רבה.